רבי אליהו, שים משמריך. אם אני רואה אותך, הכל בסדר. תמיד, תמיד, תמיד שיהיה לכם טוב. גם לכם. עליכם ועביניכם. קודם כל, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. עכשיו אנחנו זכינו לעשות ליל הסדר, חג הפסח, נקבל את האורות הגדולים. עכשיו, ספירת העומר, מקבלים את האור הזה לאט לאט, לפי הסדר. בפסח, קדוש ברוך הוא עשה עמנו ניסים מעל הטבע. אהב אותנו הקדוש ברוך הוא, בחר בנו מכל העמים, וכדי לתת לנו את התורה, הכניס אותנו שעיבוד קשה במצרים, בשביל שנהיה, שנוכל להיות טהורים וקדושים, שנוכל לקבל את התורה. במצרים, היינו בכור הברזל במצרים, הנשמות צריכות זיכוך, אלה היו נשמות תאורות של עם ישראל, אבל נטמעו, ולכן צריך לזכך אותם, ללבן אותם, כדי שיהיו ראויים, כלי ראוי לקבל את התורה. אי אפשר לתת את התורה, למשל, אדם עכשיו רוצה לבשל אוכל, טעים, הביאו לו סיר, הוא רוצה עכשיו לבשל, מה אתה אוהב, אליהו? מה אתה אוהב? גונדי. גונדי. עכשיו, אבל הסיר היה מלוכלך. אפילו שהוא יודע שהוא יודע לעשות גונדי טוב ולשים תבלינים טוב ויהיה טעים טעים, אם הסיר מלוכלך, השם יצילנו. הגונדי לא יהיה טוב. אותו דבר, התורה הקדושה. שבחור רוצה לנו את התורה. אם הסיר מלוכלך, אם הכלי מלוכלך, התורה לא תתכנס טוב. בשביל לתת את התורה צריך לזכך את הכלי הזה, לנקות אותו. כל עוד שלא קיבלנו את התורה, אין במה לנקות. התורה, היא מתארת את האדם, היא רוחצת אותו, היא מסדרת אותו. עדיין לא היה לנו את התורה. אז לכן היה כשבחור חייב, יש או תורה או ייסורים, חייב להקריחת אותנו לכור הברזל במצרים, שם עבדנו בפרך. לכן אוכלים קרפס, קרפס זאת להיות 60 סמך פרך, 60 ריבו עבדו בפרך, ולכן אוכלים חרוסת. חרוסת זה סמך, סמך חרוסת, מה ייקח? סמך, ומה נשאר איזה אותיות? חירות! סמך חירות. אז כל השישים יצאו לחירות. על ידי זה. סמך חירות. הולכים לחירות. כל זה עבודה של עם ישראל שהיו שם. עכשיו, שיצאנו במצרים, אמרנו, כשבחו לאברהם, אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מה הרכוש הגדול? זה לקבל את התורה על הר סיני. עכשיו אנחנו סופרים יום, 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 להגיע למעמד הגדול. אבל זה לא רק, זה מצווה בפני עצמה, ספירת העומר, זה לא רק בשביל שנגיע ליום חג השבועות, שנגיע לקבלת התורה, זה עוד מצווה בפני עצמה. זה עניין בפני עצמו. כל יום ויום שאדם סופר את העומר, זה זכות בפני עצמה. זה ניקיון בפני עצמו, כל יום ויום. זה זכות גדול בפני עצמו. אדם סופר, הוא מנקה ומטהר את עצמו כל יום. צריך האדם תמיד לזכך את עצמו. ינקה. בשביל שיהיה כלי שראוי לקבלת התורה. עכשיו זה ימים חשובים. הימים הללו הם חשובים מאוד. למה? זה ימים שאדם הכל פורח, הכל מתחיל מההתחלה. הכל מתחיל להיבנות מחדש.
לפי הסוד, מתחיל עכשיו לבנות הפרצוף מחדש. למשל, אני אגיד לכם. ראיתם, יש תינוק במעי אמו. התינוק שהוא במעי אמו, איך הוא יונק? הוא בתוך מעי אמו. הוא צריך לתת לו אוכל בפה, לא? אוטומטי. הוא מקבל אוכל ישירות, הוא מחובר לטבור של אמו, אמו אוכלת, גם הוא אוכל. יש לו מלאך, עומד על ראשו, בנר דלוק על ראשו, מלמדו תורה. הכל, יש לו נחת גדול. הכל בא לו בלי עבודה, בלי כלום. אחר כך, יוצא לאוויר העולם, זה נקרא זמן יניקה, לא עיבור, יונק. זמן יונק. ואז, אומנם אמא שלו עוזרת לו, נותנת לו לאכול, אבל זה לא מחובר אוטומט, צריך לבכות, לבקש, נותנים לו. יתנו לו. צריך לטפל בו. זה לא אוטומט. אומר, אותו דבר, כשאנחנו היינו בפסח, יום טוב של פסח, זה עיבור. אתה מקבל הכל לבד. כתוב, ואת ערום ועריה. עם ישראל היה ערום ועריה. לא היה לו איזו זכות שבזכות זה הוא יקבל. לא. עם ישראל היו במימת את שערי טומאה. עוד רגע היו נכנסים לשער 50 של טומאה. את ערום ועריה, אין להם זכויות. קדוש ברוך הוא נתן לנו שני מצוות, דם הפסח ודם המילה. בזכותם יצאנו, אבל ככה עם ישראל היה ריק. קדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד גדול מהשמיים, זה כמו עובר במעי אמו, תקבל את הכל מתנה. הכל מתנה. אחרי זה, כל האורות, הכל, זה ליל הפסח, זה אומר בזוהר שהלילה הזה עיר כשמש בצהריים. היה משהו שאין כמו זה בעולם. אחר כך, כשהוא הוציא אותנו, עכשיו מתחיל לקבל לאט לאט את האור. כל מה שקיבלנו בפסח הסתלק, כאילו עכשיו מקבלים את הכל לאט לאט. ואז זוכים למתנה הגדולה בחג השבועות. זה העניין. העניין הוא שעכשיו מקבלים את כל האור שוויה שוויה. מדרגה אחרי מדרגה. זה הולך מדרגה אחרי מדרגה. וקודם קיבלנו את הכל במתנה. עכשיו צריך לעבוד. קודם אתה מקבל טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, עד שתגיע לתכלית. מעשה, אז למה היינו צריכים ככה? למשל, מה נפקא מינה שיש לתינוק מלאך מלמד אותו את התורה, ועומד, יש לו נר דולק על ראשו? מה זה יעזור לו? אני גם הייתי עובר בבטן אמא שלי, מסתמה גם היה מלאך, אני לא זוכר כלום. לא יודע התורה, לא יודע המלאך, לא יודע כלום. סתר, לא השקיע, אז למה צריך? כי בית תסתירה, כן. יהיה יותר קל. זה נכון. כי זה עושה רשימו. מכנס בבן אדם, גוי אין לו דבר כזה. יהודי, יש לו מלאך, עכשיו שהוא לומד, זה עוזר לו. כל דבר הולך עכשיו הוא מתייגע, טק, קלט בו. לכן הקדוש ברוך הוא גם נתן את כל האורות האלה בפסח פעם אחת. עכשיו שאדם מתייגע עליהם, טק, נקלט. זה עושה. לכן ככה זה היה. בזמן הבריאה, ככה הקדוש ברוך הוא הטביע בטבע. היה, אבל הוא סיפר לנו ראש הישיבה, שהוא היה בזמנו היה ילד אחד, אשכנזי, נולד, והמלאך לא סתר לו. לא יודע, שכח, המלאך לא שוכח, אבל לא סתר. הוא אומר שהיה יודע הכל. אבל מה הוא צריך שישבה להגיד? הוא אומר, היה גם אומר בנשחי. הוא אומר, משמע שבשמיים מלמדים גם בנשחי. הוא אומר, היה קורא להם בנשחי. הוא בעצמו הלך, ראש הישיבה הלך, לראות, ונראה, היה קורא לו בנשחי. והוא אומר, שהלכו לאדמו"ר מברז,
הזקן, הוא נתן לו את המכה הזאת, והוא פלא, ונהיה במקום מלאך, הוא שכח. ולא, אתה אמר לי חכם שמואל שטרנגה, שם ישמרו, שם יאר לי חמר בטוב, הבן שמולה חנניה, שמואל, אמר לי שהוא, שאבא שלו לא הרגיש טוב. אז הוא, היה זמן, אבא אמרו לו, הרופאים אין מה לעשות כמעט. היה חולה מאוד, והיה מוטל אל ארץ דווי. הוא אומר, הלכתי, שלחו אותו לאדמור מבין זה, הזקן. הוא אומר, הייתי שם, הוא אומר, הייתי בחור. הוא אומר, אבא שלך נהיה עכשיו בריא. ככה אומר לו אדמור מבלז. ואתה עכשיו מתחתן. ככה הוא אמר לי. הוא אומר, וכך היה. אבא שלו בא לבית, אבא שלו נהיה בריא. דיבר איתו. אבא שלו אומר לו, היית אצל הרב? הוא אומר, כן. הוא אומר, באותו רגע שהיית מהשמיים ריפו אותי. ופלא פלאות. תראה איך גדולי עולם, גדולי עולם, אנשים קדושים. הקדושה עושה. פלא פלאות. איך מהשמיים עילת העילות וסיבת הסיבות מסובבים. והוא סיפר, אני יודע, גם כן, שמול החנני הזה סיפר לי מנצור. בא אליו הבן ישחי בחלום יום אחד, אומר לו, תגיד למנצור, שבספר, בביאור בניהו, על תיקוני הזוהר, יש לו הרבי נשחי, ביאור בניהו על תיקוני הזוהר, יש שם טעות שיתקן את זה. שיתקן את הטעות. בדקו ראו טעות, כן. בנשחי בעיניו. תראה, איזה אנשים צדיקים. היו בתמימות, הכל תמימות וצדקות. תראה מהשמיים, נשמות קדושות. פלא פלאות. היום, עכשיו אני נזכר, זה פטירת רבי מאיר אבו חצירה, מה זה? הייתי קצת הולך אליו, כן. אצל רבי מאיר, היה קדוש ונורא. רבי מאיר, אני אגיד לכם עליו איזה משהו. כיוון שמדברים על הקדושה, אתם יודעים, לפני אותיות תורה, יש אותיות קדושה. אדם שבאמת רוצה לזכות לתורה, צריך לו קדושה. לפני אות תף, איזה אות יש? שין. זה שין של קדושה. אחר כך יש, לפני וו, יש ה, זה ה של קדושה. לפני רש, יש קוף, זה קוף של קדושה. לפני ה, יש דלת, הנה קדושה. לפני אותיות תורה, יש אותיות קדושה. אם אדם רוצה לזכור לתורה, צריך קדושה. מה זה קדושה? קדש עצמך במותר לך. קדושה זה לא, באמת, למה שאסור, אסור. אבל גם מה שמותר, אדם לא יהיה נבל ברשות התורה. עכשיו, אתה רואה אותו כל... אוכל בשר כל יום, אתה רואה אותו כל יום עושה מנגל. אתה אומר, תגיד לי, מה יש לך היום? סיום מסכת? לא. אז מה יש לך? מחר עוד הפעם, אומר, לא, אני חלש טוב. מחר עוד הפעם, היום מה? חלש טוב, תאכל, חלש תאכל. עוד שבוע, עוד פעם, מה יש לך היום? תעבוד. אתה מבין? תעבוד. זה לא טוב, אתה צריך לקדש, אומר, מה, זה אסור? זה מותר. כשר, תאכל. אבל לא כל יום. זה הפקרות. אדם צריך קדושה. צריך להיות רוחני קצת. הוא לא בהמה. צריך קדושה. מי שרוצה לזכות לתורה, צריך קדושה. מעט צורי, מעט דבש. לא כל הזמן יאכל דבש. מעט. ככה צריך להתנהג בקדושה. ואז יזכה. אם לא כן, קשה לזכות. תודה. צריך לזכות. ב-
בבא מאיר היה קדוש מאוד. כמה פעמים באוכל היית רואה, כולם אוכלים, הוא אוכל חוט אחד. חוט מהעוף, חוט. בקושי אוכל. הם אומרים, כבוד הרב, נו. הוא אומר, עיקר הסעודה זה הפת. לא, לא. היה, הייתי הולך עם איזה אשכנזי, קראו לו רב חיים תודרס טפילינסקי, הוא היה בית הילר במאיר. אז זה רב חיים תודרס, רבי מאיר היה אוהב אותו, היה עושה לו סעודה. אני הייתי בא איתו, אז הייתי גם יושב. אבל לא בגלל שאני מגיע לי. בגללו, אני גם הייתי. אז הוא גם לא היה אוכל. הוא כל הזמן היה מדבר עם הרב. והרב לא אוכל, ואני אוכל את האוכל. אז הייתי גומר את הצלחת ששמו לי, למה, מה אני אעשה? אני שומע אותה ואני אוכל. אז הרב אומר לי, בני, אתה אוהב את המאכלות, נשים לך עוד, נותן לי את שלו. מאז למדתי, כדאי לי לגמור מהר את האוכל, שאני אקח את של הרב, את השיריים שלו. אבל היה דברים מיוחדים. היה אומר, אחרי שהוא אכל, היה אומר פסוק, כי הסביע נפש שוכחה, ונפש רעבה מילה טוב. אומר, מה שאכלנו יהיה לשבעה, ומה ששתינו יהיה לרפואה. הוא אומר, מה שאותרנו יהיה לברכה. מה זה מה שאותרנו? אומר, אדם אוכל דרך הקנה. ומדבר דרך, אוכל דרך הוושט, מדבר דרך הקנה. אומר, מה שאכלנו, כלומר, במה שאכלנו בוושט, יהיה לרפואה. ומה שאותרנו בקנה, לא אכלנו בו, זה בשביל ברכה. זה בשביל לדבר. זה שמעתי ממנו, הוא הסביר את זה. פירוש יפה אמר. מה שאכלנו יהיה לשבעה, ומה שאותרנו, זה הקנה. ואוכלים בוושת. אבל אם אדם לא אוכל בקדושה, וושת, וו שינטט, אם אדם לא אוכל בקדושה, הוו נעשית ארוכה. ארוך, מה נהיה אותיות שטן? מהוושת נהפך להיות שטן. למה? אדם נותן אל כל השטן. זה צריך להיזהר בזה. לא יעשה כזה דבר. צריך לאכול בקדושה. אז הרב היה לו קדושה. אז הוא, אחרי רבא סאלי, עד אחרי 14 שנה, עד שהביא רבי מאיר. 14 שנה. לפני כן עוד לא היו לו ילדים. הילדים היו נפלים או מתים, קטנים, איך שנולדים. והוא התפלל הרבה עד שיבוא לו זה רבי מאיר. כשהייתה אשתו בהיריון, הרבנית פרחה, על רבי מאיר, אז בבא סאלי ראה אחד מירושלים, מטבריה, שבא אצלהם היה קדוש, רבי עמרם. אמר לו רבי עמרם, בבא סאלי, בא לך הילדים? אומר, עדיין. עכשיו אשתי בהיריון תפלל עליי. אמר, תראה, אני הבאתי איתי דבר מיוחד. מה זה הדבר המיוחד? זה עגיל. מברזל, נחושת, שמים אותו באוזן של התינוק, והוא שומר אותו, מחברים אותו עם צדיחים, וזה סגולה שהילד לא ימות. הוא אומר, ככה עשו לו, ולא נפטר. גם אבא שלי סיפר לי על עצמו. הוא אומר שאמא שלו הייתה יולדת ילדים ביזד, יולדת מתים. הייתה קטנה. היה יולדת מתים. שלוש ילדים מתו לה. מה יעשו עם אבא שלי, רביעי?
לקחו אותו למול האור שרגה, שמו לו עגיל באוזן. איך עשו לו? שמו אותו על הקבר, את האוזן, ולקחו את העגיל, את הברזל, דחפו בפנים, באוזן, עשו לו פה עגיל. אמרו, יהיה קשור עם הרב, הרב ישמור אותו שלא ייפטר, שלא ימות. וכך היה. וגם אמרו לו הפרסים שם, שימכור אותו לאדם שיש לו מזל טוב. מכרו אותו לאבא של רבי דוד כעניין, אבא של דוד כעניין. אומר, היה לו מזל טוב, היה אדם טוב, עם מזל טוב, מכרו אותו בשבילו. אז אתה רואה, היה להם את הסגולה הזאת. אז הוא אומר, אז שעשו זה לרבי מאיר, הוא אומר, חי, אבל בגיל שלושה חודשים, עוד פעם לא הרגיש טוב. מה יעשו לו עכשיו? איזה תפילות, איזה בחיות, הרופאים אומרים, אין. דפק בצל אחיו בבית, אחיו רבי דוד, בבדו, שעטרת ראשנו, שהוא נהרג על קידוש השם. דפק אצלו, ולקח אותו רבי דוד, הלך למרפסת בחוץ, לחצר, והיה בוכה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, התקבלה תפילתו. וחי. זכינו לאור הזה הגדול בעולם. ובבא סאלי לימד אותו תורה הרבה. העמידו שני מורים, רבי משה תורג'מן ורבי יחיא הדהן, הנכד של רבי יעקב הבחצנה. רבי יחיא הדהן, אני לא יודע. הבת שלו לא לחנו. נכון. הבת שלו, כן. נכון, לא נחל. רבי דוד, אבו חצירה, לא היה לו בנים. היה לו, נפטרו. היה לו בנות. צדיקות. העיקר שרבי מאיר זכה. ואז אבא שלו שמר עליו בקדושה. הוא אומר שאף פעם הוא לא ראה אפילו חיות, חמור, סוס, הוא לא מסתכל. העיניים שלו קדושות. הוא אומר שלקחו אותו בר מצווה, לקחו אותו לבר מצווה שלו, לקחו אותו בקרקרה. במרוקו, באו אלפים, הוא אומר. אבל הוא ראה, אז פעם ראשונה הוא ראה סוס. של הקרקרה, שלקחו אותו, ראה סוס, פעם ראשונה. בגיל בר מצווה. לא ראה סוס. לנו הוא אמר, הוא אומר, אתה רואה, יש לי משקפיים, אבל בעוונות זה רק לראות מרחוק. אבל ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שיהיה דבר מפסיק בין העיניים לספר. הוא אומר, לקריאה אני לא צריך, למרחוק. יש לי. היה לו קדושה. היה העיקר שהיה בקיא בכל התורה. אני פעם הראשונה שהייתי אצלו, ראיתי דבר פלא פלאות. היינו יושבים, באתי עם רבי יוסף וולטור חלב השלום. הוא לקח אותי. הייתי בחור בגיל 15 או 16. לקחתי רבי יוסף וישבתי שם. אני רואה שהוא, כל אחד מקבל, אתה רואה כזה כוס מזכוכית, ערק. אני לא יכול לשתות את זה. אבל כל אחד קיבל. אבל לא זה. אני רואה אותו, הוא מוזג בבקבוק רגיל. מכיסה אותו במטמחת, והוא מוזג. היו יושבים כמו 40 איש. מזג מאותו בקבוק לכולם. כוס כזה, אני מתפלא. אני נותן ברגל של רבי יוסף וולטור, מכה ברגל, ברגל שלי. תסתכן. הוא אומר, הוא צועק, אל תשים עין! בקול רם. אומר לו, טוב, מה אתה צועק? אומר, מה אתה? איזה מחשבות יש לך? הרב מוזג. וככה היה. אני ראיתי את זה בעיניים שלי. היה הרבה אנשים. מזג את כולם בבקבוק, זה לא גומר. אם היו אומרים לי את זה, לא הייתי מאמין. בידיים שלו הוא מוזג, לא גומר. זה פלא פלאות. מה ש... והיה קדוש,
זכה לקדושה עליונה. זה הזכות של הצדיקים הללו. למה? הם עובדי השם. פלא פלאות. אז אני, הוא הביא לי רבי מאיר, אומר לי, תיקח את אשתי. אמרתי לו, כבוד הרב, אני לא יכול. זה, אני מפחד, אף פעם לא שתיתי כזה. הוא אומר, אל תפחד, תשתה את הכל. אני שמעתי לו, שתיתי את הכל הכל. בפעם אחת. אנחנו אף פעם לא שותים ענק. שתיתי את הכל. גם אז, הייתי בחור בגיל 16 או 15, היה לי פצעים, של פצעי בגרות. אומר לו רבי יוסף וולטוך, ורבי מאיר, הוא אומר, אני לא רוצה שזה יהיה לו. הוא אומר, מהיום לא יהיה לו. הוא אומר, לא, אני מבקש שכבודו ישים את הידיים שלו על הפנים הכל. הוא אומר, לא צריך, אבל אני אמרתי לך, מהיום לא יהיה, זה לא יהיה. אבל אין דבר, כבודו ישים, הוא שם לי את הידיים. וכך היה. כמו שהוא אמר, כך היה. הכל זה פלא פלאות היה איתו. דברים פלאות. אנחנו ראינו דברים, משהו פלא. הוא סיפר לנו בעצמו, כשהוא היה במרוקו דיין, הוא אומר שהיה, בא איזה איש אחד, שצריך לגרש את אשתו. מה שעשה לו רבי מאיר שיגרש אותו, לא רוצה. אומר, אבל אין ברירה, אתה צריך לגרש, לא. לא. אומר, יש משנה בקידושין. משנה ראשונה. אומרת, האישה קונה את עצמה בגט ומידת הבעל. תבחר. או אתה רוצה תיתן גט, או אם לא, תבחר. אומר, לא נותן ולא רוצה. נפטר. הוא סיפר לנו בעצמו, אני שמעתי ממנו, בבבא מאיר. הוא אומר, תחליט מה אתה רוצה, תבחר לך. אמר לנו שאצלהם בחצר, ביום שבת, בערב שבת, ביום שישי, כל הבהמות היו מארחות על שתיים. היו מקבלים, היה עילוי העולמות, ככה זה יש ביום שישי, מתעלים, הכל מתעלה, הכל מקבל חיות, תוספת כמו תוספת נשמה, הם, הבהמות אצלהם לא הולכים על ארבעה, הולכים על שתיים. כך הוא אמר לנו, פלא. הדברים היה, היה לו כוח של קדושה וטהרה ושמחה שאין כמוה. אבל העיקר הגדול זה היה בלימוד התורה. לימוד התורה אין כמותו. הוא היה בקי בכל התורה. אני לא ראיתי, אבל מספרים, היה בא אצלו כל הזמן הרב אוזנר, עליו השלום. היה יושב איתו, היה אוהב אותו מאוד, שמע ממנו דברי תורה, אין כמותם. היה יושב עמו. היה הרב, היה חולה. לפעמים היה לו ייסורים, אני הייתי שם, היה צועק, וכל כך היה סוחב על המיטה וכואב לו, והיה מתקומם הרגליים שלו עד התקרה. ככה. שם הבתים נמוכים. איזה צעקו, כואב לו. אז הרב אוזנר היה, ועוד חבותה, והרב לא מרגיש טוב, שוכב. מה הם יעשו? הרב מתפתל בכאבים שלו, הם ביניהם דיברו על איזו סוגיה. דיברו באיזו סוגיה בגמרא, והם מתפלפלים בה. אחרי זה הרב קצת נח, קם, ישב. ברוך הבא, ברוך הבא. הוא אומר, במה עסקתם? אמרו לו, באיזו סוגיה בגמרא. ובמה התקשית, היה לכם קשה, שמעתי לכם, היה קשה איזה דבר, ויש מחלוקת ביניכם. הוא אומר, לא משנה, כבוד הרב, עכשיו נדבר עם כבודו. הוא אומר, לא נורא, לא נורא, תגידו לי, איזה סוגיה זאת? הם לא האמינו שהרב נמצא איתה. אז הם אמרו לו בסוגיה, אמר, אני אגיד לכם. אמר להם את כל הגמרא, עם כל הראשי והתוספות, בעל פה, כל הסוגיה, והסביר להם את זה.
אומר לפי איך שאני עכשיו אמרתי לכם, אין לכם לא קושיות ולא תירוצים. מה שהסברתם, ויש לכם קושיות, הדרך שבה הסברתם, טעות. זה הדרך. תראה איך הוא שם לב. בשיא הכאבים שלו, הראש שלו היה שקוע בלימוד. זה בן אדם לא עסוק בזה עכשיו. ואלה גדולי עולם. והוא אמר להם, זה הסוגיה וזה ביאורה. זהו זה, שאדם, עכשיו למשל ימי העומר, אם אדם לוקח את הדברים ברצינות, והוא יודע שעכשיו הוא צריך לקנות את עצמו, מה זה, וספרתם לכם, הספירה תהיה בשבילכם, לתועלת שלכם, לקנות אהבה לגופכם. כל יום ויום שאדם סופר את העומר, קונה לו טהרה וקדושה. עד כדי כך כתוב בזוהר, אם אדם יום אחד יחסיר בספירת העומר, יום אחד, לא ספר העומר, כתוב בזוהר, לדל מסתרא דטהור. איך זה קשה? הוא לא מצד הטהרה, והוא לא ראוי לקבל את התורה. יום אחד לא ספר. אם אדם ישים לב על זה, חייב כל יום לספור, לשים לב על עצמו, לספור את העומר, שידע מה הוא עושה. לא יעזוב את הדברים האלה. חייב. למה? אדם על ידי זה מקבל טהרה מקדושה עליונה, מהאימא העליונה. לכן זה לא שבעה ימים, זה שבעה שבועות. בדרך כלל אומר הזוהר, אדם תמה שובר שבעה ימים נקיים, או אישה, או זב, שבעה ימים נקיים, טובל. פה צריך שבעה שבועות. לא לעזור שבעה ימים. מוחבא. למה? המקווה זה מקווה עליונה. זה לא מקווה של פה. זה מקווה למעלה. לכן אתה צריך להיות טהור, קדוש, כדי שיזכה להגיע לקדושה הזאת. אז כל יום האדם קונה לעצמו טהרה וקדושה. כל יום ויום. זה הוא קונה. אחד הדברים שצריך, שאדם באמת יזכה, יש, צריך להיות, שרוצה שהשכינה תשרה עליו, זה צריך להיות, ואהבת לרעך כמוך. שאדם יאהב את חברו כמו שהוא אוהב את עצמו. מה זה כמוך? כמו שהוא אוהב את עצמו. ואיך היא? אז עכשיו טוב, אדם אוהב את עצמו, מה הוא עושה? הולך קונה לו בית, לא? אז תגיד, ואהבת לך כמוך, תקנה לו גם כן בית. תקנה לו מכונית, תקנה לו גם מכונית. רבי חיים ויטל אומר, שעיקר המצווה של ואהבת לך כמוך זה איש ואישה. אדם בשביל אשתו כן יקנה מכונית. ואהבת לך כמוך בשביל אשתו יקנה בית. ככה מסביר רבי חיים ויטל. הדבר הזה. אבל לא. ואהבת לרעך, מה זה כמוך? כמו רעך שהוא כמוך. מה פירוש? למשל, אדם אוהב את חברו, למשל, ילך לאהוב את חם עובדיה. בטח שאתה אוהב אותו. למה? זה גדול הדור. אתה תאהב אותו, יש לך בזה כבוד. כן, יש לך, כן. גם אתה נהנה בעולם הזה. אתה ליד הרב, אתה מכבד אותו, אתה בא. או, אתה אוהב אני. מסכן, אתה מרחם עליו, הוא מסכן. כן? אז אתה עוזר לו. השאלה, ואהבת לרעך, אתה יודע איזה? שהוא כמוך. שהוא שווה לך, הוא בגיל שלך, הוא ברמה שלך. בכל זאת אתה אוהב אותו, זה מעלה. לא שהוא יותר ממך ולא שהוא פחות ממך. זה המעלה הגדולה. שתאהב את רעך שהוא בגובה שלך. אבל אומר מהר"ם אלשיך, ואהבת לרעך כמוך, אני אשר. אם אדם אוהב את חברו טוב, בערך. אדם יודע את המעלה.
זה החוכמה. כוונה שאדם לא ילך לגדולים ולא לקטנים. ילך כן, ילך לעמך בית ישראל. זה העניין. עכשיו, אומר מהר"ם על שיח, יש שם קדוש, מאב שמות, נקרא אני. א', נ', י', זה שם של דין. יש אב שמות, זה אחד מהשמות, זה אני. שם של דין. כשהשבחור רוצה להתנהג במידת הדין, הוא יקח שם אני, מתנהג בו. זה אומר, אם ואהבת לרעך כמוך, אתה מקיים את המצווה הזאת, אז אני, ברוך השם, ברוך הבא, כבוד הרב, אז אני, שזה שם של דין, נהפך להיות שם הוויה, שם של רחמים. אם אדם, ואהבת לרעך כמוך, אני, שזה שם של דין, נהפך להיות רחמים. כך, אז לכן צריך, עכשיו זה הזמן, שנתקן את עצמנו, את המידות שלנו, ונאהב כל אחד ואחד את חברו, בעזרת השם, השם יזכנו. הנה, קיבלנו את מורנו ורבנו הרב, חבות כבוד מורנו הרב, הנה.